שילה ראוכברגר אני מכיר עוד מגן המשחקים באלי. אני זוכר אותו כילד פעלתן, חייכן, תמיד ראשון להתנדב, או בקיצור, גבר גבר. אבל שילה ממש לא היה רק גבר גבר. בשבעה באוקטובר הוא הראה גבורה אמיתית. שאל אותנו מישהו, טוב, זו הייתה שאלה כזאת של עיתונאים, כאילו איך מגדלים גיבור, ואני אמרתי שבחוויה שלי מקבלים אותו במתנה. זו החוויה שלי עם שילה. עוד לפני שהפך לגיבור, כשהגן בגופו על חייליו, בזמן מתקפת הפתע הרצחנית של חמאס, שילה כאמור, גדל באלי יחד עם הוריו וששת אחיו ואחיותיו. עת של שמחת חיים, של נתינה, של חברים, תמיד עטוף, קצת אחד אולי שקט, אבל הכוח המניע של החבורה והדבק של החבורה. כיאה לבן במשפחה ציונית ושורשית, לשילה היה ברור שהשירות הצבאי שלו יהיה משמעותי, ולכן, אחרי לימודים בישיבה באילת, הוא התגייס לחטיבה החומה, גולני. בכל תפקידי הפיקוד שעשה, כולל זה האחרון, כמפקד מחלקה בגדוד 51 של גולני, חייליו של שילה העריצו אותו. היה מצד אחד דרש ממקצועיות של הטופ, את המקסימום מקצועיות, ומצד שני היה בן אדם וחבר. על הקרב שבו נהרג שילה במוצב מו"פ דרום, הסמוך לגבול הרצועה, עוד ידובר ויסופר רבות. גילויי הגבורה של הלוחמים ובראשם שילה יהיו חקוקים לעד כחלק ממורשת הקרב של צה"ל. מתחיל ירי מנקל, RPG לדלת, הדלת נפתחת, ואז מתחילים ירי לתוך המרחב המוגן, הם מבינים שכמובן יש חדירה למוצב, מצמידים מקרר. ומתבצע שם קרב של משך 4 שעות ששילה ורובין, עמיחי רובין, הנגביסט שלו, בפתח ביחד עם עוד חייל. חיילים נפצעים, אז הוא שולח אותם אחורה. ככה מאחורי המקרר נלחמים במשך 4 שעות, חוטפים 10 רימונים לתוך ירי, וככה הקרב מתנהל, הם מנסים להיכנס, לא מצליחים, מנסים לשרוף את המקום, לא מצליחים. וככה במשך 4 שעות נלחמים, שזה שנות דור בקרב. אני שומע כבר שהוא לא נושם, כי אני בודק נשימה, הוא בודק הכרה, ממש כלום כלום. ואז אני הופך אותו, אני רואה, קורא לו את החולצה, ואז אני ממש רואה את החזה מלא, כאלה חתכים וחורים של פגיעות חזה. ואז אתה רואה כאילו פתאום שזה שילה, הוא היה ממש גופה שלמה, שוכב, רגליים שלובות, ידיים לצד הגוף, עיניים עצומות. כאילו בדיוק איך שהייתי צריך להגיד שאני אראה את שילה אם הוא נהרג, הייתי אומר ככה בדיוק, כמו איזה מלאך כזה. את ההודעה על נפילתו זוכרים היטב הוריו, נירית ודודי. נותנים לנו לדבר עם איזה מישהו, ואני זוכרת שהבחור האחרון שדיברתי איתו, אומר לי, ברוך דיין האמת, אני, תקשיב, הוא היה לי עדי, הוא היה חוטף סטירה. סליחה ממנו, אבל הוא היה חוטף סטירה. כאילו, מה אתה אומר לי את זה עכשיו? אתה, כאילו, לקח לי... התחלתי לנסוע לבית, אז בדרך אני מתקשר אליי, אני חושב ש... כן, אלישע התקשר אליי. תעצור בצד, צריך לדבר איתך. לא. אתה רוצה להגיד, רק תגיד לי על מי אתה רוצה לדבר, כאילו. כי דבירי ללידה, אני פחות יותר רפואים, למרות שדבירי בבארי ובכל מיני מקומות, אז זה. שאלת אותו רק אם זה שילה או אליה, תגיד לי על מי מדובר. אמרתי לו, בסדר, אני בסדר, כמה שאפשר, אני בדרך. על אף הכאב הגדול, במשפחת ראוכברגר בחרו בחיים. אחיו של שילה לחמו גם הם במלחמת חרבות ברזל. וממש בימים אלו, אחיו אליה נמצא בעיצומו של קורס הקצינים בוועד אחד. הייתה לי את האמירה הזאת שבסדר, שילה נפל, שילה נהרג, אני יכול לבכות עליו כל החיים. גם זה דבר שלא יחזיר לי. וגם הבנה שבסוף צריך אותך בחוץ. כאילו, מותר לבכות, אפילו צריך, אבל... אז יש אנשים חטופים בעזה. שוב פעם יש את המילואימניקים שיצאו, עזבו הכל. זמני שאני אשב בבית וככה אתעסק בכאב של עצמי. אתה נמצא במקום של סכנה, זה ברור שאתה יותר חשוף. אבל כאימא לא הייתי רוצה להיות במקום שקובע איפה הבן שלי נמצא.
אם הוא בפנים, אם הוא בחוץ, באיזה תפקיד הוא, לא הייתי רוצה את המקום הזה. דווקא כי דפקו לי על הדלת פעם אחת. ודווקא כי אני יודעת שזה משהו שכן, שיכול להיות ויכול להיות בכל מקום. דודי ונירית לקחו על עצמם להנציח את דרכו של שילה. ביום העצמאות הם יחנכו באלי מצפה על שמו, שהוקם בעזרת חברים, חניכים ולוחמים שרצו לקחת חלק, וזאת רק ההתחלה. מקימים פה פינת הנצחה מדהימה, כאן על נחל שילה, שזה מתחבר מאוד מאוד לשילה, שהוא היה גם של חיבורים. זה באמת מקום של חיים, מקום של התפתחות, מקום של צמיחה, ודווקא טוב לי שהוא לא שלם. יש פה עוד הרבה מה לעשות. ולאט לאט הוא יתפתח, אנשים יבואו, ואחד יבנה ספסל, ואחד יוסיף פרח, ואחד יוסיף... שזה גם באמת, כמו שדודי אמר, המקום הזה של חיבורים שכל כך מאפיין את שילה. שילה נהרג בהגנה על המדינה, תוך כדי כך שהציל את חייהם של רבים. לנו נותר להמשיך את מורשתם של הנופלים, כדי שהקרבתם תיזכר לעד בלב האומה. אם נשנה את השיח לראות טוב אחד בשני ובכלל, אז נוכל לתת רוח. האויבים שלנו לא יעיזו להתחיל איתנו. הבינו עד כמה אנחנו מאוחדים, וכמו שאנחנו מאוחדים. שנדע להתאחד לא רק במכות, אלא בחיים.